אקו לייף. חיים ירוק. עמותת TED מביאה לישראל את אירוע הטדקס הסביבתי הראשון. האירוע יתקיים ב-28 בנובמבר, יום חמישי הבא, במרכז לחינוך סביבתי בחיריה, ובמהלכו יתקיימו הרצאות של מיטב המומחים והמוחות מתחום הסביבה והאקולוגיה. אחת מההרצאות תתמקד בבנייה ירוקה, ויעביר אותה אדריכל דוקטור יוסי קורי, שמתמחה בבנייה ירוקה. צהריים טובים. צהריים מצוינים. מה שלומך? מעולה. אני רוצה שנדבר קצת על בנייה ירוקה, כי תמיד שאנחנו מדברים על הנושא הזה, אנחנו שואלים בכלל אם יש דבר כזה. אז יש בנייה ירוקה בישראל? יש בנייה ירוקה בישראל, אמנם עדיין לא בכמויות שהיינו רוצים, אבל יש סנוניות ראשונות, והעתיד נראה מבטיח. העתיד נראה ירוק. כן, כן. אני בונה עכשיו בית חדש, איך תשכנע אותי שבנייה ירוקה כדאית לי יותר? קודם כל תשמעי את ההרצאות בטד, כדי שתביני שכולם חייבים לבנות ירוק וצריך לעשות את השינוי, וכל אחד יכול לעשות את השינוי הזה בעצמו. יש לי חבר ילדות, קרמית הצפרדה, את בטח מכירה אותו? בטח, הוא חבר גם שלי. נכון, הוא חבר שלי גם בפייסבוק היום, והוא תמיד היה מקטר כמה זה קשה להיות ירוק, עוד משנות ה-70. כל המטרה עכשיו בשיחה שאני הולך לעשות בשבוע הבא, יחד עם החבר'ה המדהימים שגם ידברו שם, זה להראות שזה לא כל כך קשה, אנחנו פשוט צריכים לרצות לעשות את זה. ואיך? על זה תכף נדבר. אז מה כדאי לי לעשות בבית החדש שלי? מה שצריך לעשות זה להחליט שבונים ירוק, וברגע שמקבלים את ההחלטה, שזה הדבר הראשון, היתר נעשה יותר קל. כי בסופו של יום, אחרי שקיבלת את ההחלטה הזאת, זה יחסוך לך הרבה הרבה כסף בכל מיני פרמטרים, מחשבון החשמל ועד הבריאות שלך ושל המשפחה שלך שחיה איתך תחת אותה קורת גג. תן לי דוגמה איך זה יקרה. אני הולך בהרצאה לדבר על 3 דוגמאות, כל אחת בקנה מידה אחר. דוגמה אחת על לקוחה שהיא במקרה המייסדת של ארגון עץ בעיר, שרצתה לבנות בית ירוק לעצמה, שהיא לא תשלם חשבון חשמל, היא בכלל לא תהיה תלויה בגריד, שהבית יוכל לגדל בשבילה את האוכל שהיא רוצה, והייתה לה גם עוד איזושהי בקשה מאוד פשוטה וקטנה, שזה גם לא יעלה לה כסף לבנות את הבית, בעידן שאנחנו מדברים על יוקר מחיה. כן. והצלחנו לבנות יופי של בית בתנאים הכמעט בלתי אפשריים האלה. אז זו דוגמה אחת, ככה לפתוח את הראש. דוגמה אחרת זה פרויקט הסולר דקטלון, שגם דיברתי איתכם על זה בעבר. פרויקט שעשינו במשך שנתיים עם סטודנטים מדהימים, שהתחילו עם אפס ידע לגבי הנושא של בנייה ירוקה, ותוך שנתיים הפכו להיות מקצועיים וייצגו את ישראל בכבוד, וזכינו במקום הרביעי באולימפיאדה של הבנייה הירוקה. נכון. זה גם דוגמה שאיך אפשר לקחת את מתכנני העתיד ולגרום להם לעשות בנייה ירוקה וללמוד את זה בעקומה מאוד מאוד מהירה. אז תגיד, נראה לך שבקרוב הבנייה הירוקה תהיה משהו שהוא יהיה בסטנדרט של מי שבונה בית חדש? אני מאוד מקווה שהסטנדרט הזה יהיה משהו שגם בכיוון של ממשלה והמשרד להגנת הסביבה יחייבו. כי עד שזה לא יקרה, זה מאוד תלוי בכל אדם באופן אישי. האם הוא רוצה להפוך להיות ירוק, או שהוא רוצה להמשיך לקטר כמו קרמית הצפרדיה? מעולה. אז אני מקווה שתבחרו לא לקטר ולא להיות כמו קרמית הצפרדיה. ואם אתם רוצים לקבל עוד מידע על בנייה ירוקה ונושאים סביבתיים, וגם להשתתף במסיבה שמתוכנית, תוכננת אחרי יום ההרצאות, אתם מוזמנים להיכנס לאתר tedxchiria.com וגם לדף הפייסבוק שלהם tedxchiria בעברית או באנגלית, ושיהיה לכם בהצלחה אם אתם בונים בית חדש. אדריכל דוקטור יוסי קורי, תודה רבה לך. תודה לך. להתראות.